גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון. היום אני עושה סרטון שמשלב בין שתי עולמות שלי. הסרטונים שלי על טיפוח והסרטונים שלי ללמוד לבשל, אנחנו הולכים לערבב אותם לתוך נושא אחד היום. שלחו לי את המסכות האלה של לוקסיטן. בעצם כל מוצר הוא מבוסס על מרכיב עיקרי אחד שהוא מהטבע. יש את ה-Radiance Scrub. בעצם המרכיב העיקרי כאן באמת זה פומלה שגדל בקורסיקה. זה עשיר מאוד בחומצות טבעיות מהפרי. ובעצם הפילינג הדי עדין הזה, כששמים את זה על הפנים, עדיף לעשות את זה על פנים רטובות, לעשות את זה ממש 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 בעדינות על הפנים ולשטוף, וזה משאיר את האור שלכם קורן ומסיר את כל התאים המתים. אתם רואים? זה די דומה למין מרמלדה, משהו כזה. Wait for it. המסכה הבאה זה בעצם ה-Purifying Mask, וכמו שאתם יכולים לראות, זה ירוק. אולי ראיתם שבשבוע שעבר באינסטגרם שלי, תמונה שלי עם זה על הפנים. אם אתם לא עוקבים אחריי עדיין באינסטגרם, זה הזמן. אשלי וקסון בקשי, where are you? תצטרפו אליי. המסכה הזו היא בעצם לניקוי הפנים. המרכיב העיקרי שיש בה זה בעצם טימין. טימין מכיל המון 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 אבץ. זה מהמם לניקוי נגבוביות, ספיגה של סבום, של בעצם שמנוניות יתר באור, לאיזון. יש בזה גם חתיכות מאוד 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 קטנות של olive leaf extract, איך אומרים? עלי זית, תמצית עלי זית. בקיצור, יש בזה תמצית עלי זית, שגם זה עושה פילינג מאוד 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 עדין לאור. לא צריך לדאוג, הפילינגים האלה הם לא מאוד אגרסיביים. כמובן לא הייתי עושה ממש לשפשף על אקנה פתוח ופעיל, אבל לשפשף בעדינות ולהסיר תאים מתים זה תמיד סבבה. את המסכה הירוקה מניחים על פנים יבשות, נותנים לזה להתייבש כ-5 דקות, ואז אפשר להרטיב את הפנים, או להרטיב יותר נכון את הידיים, ולאט לאט לעשות מסאז' לפנים. זה מה שיעשה את הפילינג העדין הזה, ואז בעצם שוטפים. המסכה הזו קצת מזכירה לי משהו טעים, תכף נדבר על זה. והמסכה האחרונה שניסיתי זה ה-Soothing Mask, המסכה הסגולה, וזאת מסכה היסטרית. היא בעצם מרגיעה ומלחכת את האור. המרכיב העיקרי כאן זה black currant, שלאחר בדיקה רשמית בגוגל טרנסלייט זה דמדומניות, דמדומניות. בקיצור, פרי יער שעשיר באנטי-אוקסידנט, יש בו המון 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 סידן ומגנזיום, שאלה מינרלים שמאוד מאוד חיוניים לאור שלנו, נותנים לאור באמת להירגע, וזו מסכה שנותנת תחושה של כזה luxurious וכיף, ומשאיר את האור נעים ורגוע. כשאני בעצם ניסיתי את המוצרים האלה בפעם הראשונה, אני אמרתי לעצמי, יש פה משהו שלא סתם מזכיר לי אוכל. אז אתם תמיד אומרים לי, והאמת שלא רק אתם, גם החברים והמשפחה, תמיד אומרים לי שאני בוחרת לבשל ולהכין דברים מאוד מאוד מסובכים. אז היום אנחנו הולכים להכין דברים די פשוטים. בגלל שאין פומלה כרגע בעונה, אנחנו נחליף את הפומלות בתפוזים, כי זה מה שמצאתי בחנות. אפילו אשכוליות לא מצאתי. אז נעשה מרמלדת תפוזים. אנחנו נכין ספינג' דיפ היסטרי ויוגורט עם פירות יער וזירי צ'יה. יאללה, רוצים לראות איך אני עושה את זה? תישארו איתי, הולך להיות קל היום. אין סיכוי שאני מפשלת, אין סיכוי. אז איך מכינים מרמלדה? זה מאוד פשוט. קניתי 3 תפוזים, רגע בוא נביא אותם. אם היה לי פומלה, זה היה הרבה יותר נאמן למקור, אבל מה לעשות? צחקו עליי, אשכרה צחקו עליי בסופר. כששאלתי את הבחור, אמרתי לו, סליחה, יש במקרה פומלת? הוא מסתכל עליי ועושה לי, זה אמצע הקיץ? אני כזה, כן, אבל, you know, אולי יש יבוא? לא יודעת, קפוא? לא. טוב, זה אומר שאנחנו צריכים ככה, 2 תפוזים, 2 כוסות של סוכר, מיץ של חצי לימון, וקצת קינמון. זהו, זה אמור להיות די פשוט. קודם כל, אני אמורה להשתמש בקולפן, כדי לקלף את החוץ של התפוז. יואו, איזה ריח טוב יש לזה. זה כנראה בשביל אולי להוציא קצת מהמרירות, כי אני יודעת שכאילו בקליפה יש את ה
רוב המרירות, אולי גם עניין של מרקם, אבל זה מה זה לא נוח, הכל נתקע פה. עידן מאוד אוהב מרמלדה, סתם שתדעו. אוקיי, נראה לי אנחנו בסדר. בוא נקק פה קצת. אני חייבת להודות שיש כאן משהו שאני לא מצליחה להבין, זה כתוב באנגלית ועדיין אני לא מבינה. Use a sharp knife to julienne the rind. מה זה rind? If there are any remnants of the pith on the rind, use your knife to shave it off. אני לא יודעת מה זה pith ואני לא יודעת מה זה rind. Use your knife to shave it off. Then use the knife to remove the white part from the actual oranges, tossing the white parts in the trash. Now cut the oranges in half, then cut them each into half moon slices. מישהו הבין פה משהו? אני לא הבנתי פה כלום, וזה השפתם שלי, כן? אני חושבת שהכוונה זה כאילו להוריד את זה, אבל אם הייתי צריכה להוריד את זה, זה מה שהייתי אמורה לעשות? כאילו אולי לשמור את הקליפות האלה? כי אני יודעת שיש קליפות כאילו במרמלדה. נראה לי, אני אמורה כאילו לקחת ככה רק כזה את הקליפה, ונראה לי את הווייט הזה אני אמורה להוריד בשביל המרקם אחר כך. נכון? זה נשמע הגיוני מה שאני אומרת עכשיו? Let's just do it. לא הבנתי! אומייגאד! זה היה אמור להיות קל! למה אני לא מבינה? בגלל שאני כאילו מכירה מרמלדה, אז אני חושבת שאני כן אמורה לשמור את האלה, וזה כאילו אני אמורה לחתוך כזה ככה נגיד, כאילו לחתיכות כאלה. כי כאילו יש כאלה בתוך מרמלדה. נראה לי זה הכוונה כאילו to julienne it. ועכשיו לחתוך את זה לחצי, ולחתוך אותם לכאלה. Half moon. וואי, זה כיף אבל לעשות משהו עם פירות. אני אפילו לא עושה דברים עם פירות. אוקיי, נעשה את אותו דבר לתפוז השני. Be right back. אז בסיר בינוני, להכניס את אלה. אני, נראה לי. הכנסתי אותם פנימה, ועכשיו צריך לשים מים כדי שיחסה את זה, ולהרתיח את זה ל-10 דקות. הוספתי מים. נביא לרתיחה ל-10 דקות. אני חושבת שבזמן שאני מחכה לזה, כי זה 10 דקות ואני כאילו, יש לי זמן, אני אתחיל כבר עם הדבר השני. אז בשביל הספינג' דיפ, אנחנו צריכים שתי כוסות של יוגורט יווני. טאדאם! צריך שום אחד, כאילו, כזה שם. טאדאם! צריך את התרד. הנה התרד, הנה התימין. רגע, זה רותח כבר, אז עכשיו, מה, כאילו, זהו, כן, נשאיר את זה כזה? וואו, איזה ריח נהיה בבית, היא מלא. אוקיי, יש לנו את זה, יש לנו את זה, יש לנו את זה, ואחר כך נצטרך לימון, ופשוט מלח. זהו. עכשיו צריך כאילו, נראה לי, הכל הולך בבלנדר? כן, בבלנדר. איזה קל. I can do this, I can do this. אני בחרתי יוגורט יווני עם 8% שומן, כי אני רוצה שזה באמת יהיה עשיר, שהוא לא יהיה נוזלי, שהוא יהיה סמיך כזה. לא כתוב כאילו לעשות משהו מיוחד עם השום, אז נראה לי אני פשוט אחתוך אותו לכמה שיותר קטן שאני יכולה, כי נשמע לי לא הגיוני. לשים אותו כאילו בבלנדר שלם, נראה לי הוא יתערבב יותר טוב אם אני אחתוך אותו קצת לפני. שום. עכשיו צריך את העלי תרד, זה לא שטוף, אז אני אשטוף את זה. היה כתוב 1 cup, אז לא נראה לי צריך הכל, נראה לי משהו כזה זה מספיק. נראה לי גם את כל הקשים האלה, נראה לי אני הולכת להוציא. כל הגיבולים האלה, זה נראה לי מרקם שפחות נעים בפה. אז בוא נוציא ונכניס ככה. כאן זה נראה שאני ממש כאילו מרגישה בבית במטבח כבר. האמת שיש בזה משהו. שכל פעם שמכינים משהו, גם אם אני לא כל כך מצליחה, אני כאילו מתרגלת בכלל להיות במטבח, ולחתוך, ולעשות דברים יותר מהר. הנה, נגיד למה אני חוטפת? אפשר עם היד, זה רגיוני. זה די בריא מה שאני מכינה עכשיו. מה זה די בריא? מאוד בריא. תרד, יוגורט, תבלינים, אחלה. אוקיי, מרגיש לי שהמים כמעט נעלמו, אז אני חושבת שזה מספיק, אני כבר, כן, 10 דקות. אוקיי, זה אומר להוציא את המים שנשארו, ולא ממש נשאר, האמת היא. אני מניחה שהסיבה שעושים את זה, זה בשביל להוציא את המרירות מהקליפה, כאילו, נשמע הגיוני, לא? איזה קטע, זה אומר לי עוד פעם למלא, להרתיח ל-10 דקות, לשפוך את המים, עוד פעם למלא, להרתיח 10 דקות ולשפוך. כאילו, 3 פעמים צריך לעשות את זה. בואו נעשה את זה שוב. אוקיי, ממשיכים את הרד. מיץ של חצי לימון, זה אני יודעת שצריך לעשות ככה. יש לי כזה, אני הולך להשתמש בזה כדי שזה יצא הכי טוב שאפשר. ונוציא את כל המיץ.
נכניס כאן מיץ. כדי שלא נשכח את ההשראה שלנו, של המסכה עם הטימין, אנחנו ניקח קצת טימין ונוסיף, וזה גם יהפוך את זה לעוד יותר בריא, כי טימין זה דבר בריא. מעניין אם הילדים שלי אוהבו את זה. ילדים יש להם נטייה לא לאהוב דברים שירוקים. בואו נראה כמה זה יצא דומה למסכה. אוי, זה ריח טוב יש לי במטבח בין התפוז הזה והטימין, אימאלה. למרות שהם כאילו לא קשורים אחד לשני, אבל יש פה ריח טוב. נוסיף קצת מלח, נגיד ככה, נראה לי מספיק. כבר אני יכולה להגיד לכם שזה נוזלי מדי וזה לא אמור לראות ככה. אני חושבת שאני צריכה הרבה יותר תרד. נראה לי אני הולכת לשטוף את הכל ולהכניס את הכל פנימה. אולי אני פשוט כן ישיר את חלקים קצת קשים כדי שזה ייתן לזה עוד יותר מרקם. אולי זה מה שחסר? בואו ננסה את זה שוב. בואו נראה אם אני מצליחה להגיע למרקם יותר סמיך ויותר ירוק. זה עדיין די נוזלי, למה זה כל כך נוזלי? ניתם את זה. זה טעים, אבל זה נורא נורא נוזלי. כאילו הייתי יכולה לשתות את זה. איך מסמיכים דברים? לא מה שרציתי. אומן. אולי מיונז? עכשיו הרגעים שאני מפחדת שאין לי מושג מה אני עושה. לימון יש פה מספיק, מלח יש פה מספיק, תתימין מרגישים, הכל נהדר, פשוט להסמיך אותו. בואי שאל את עידן. מאמי, אם הכנתי ספינג' דיפ, והוא טעים, והכל טעים, הוא פשוט לא מספיק סמיך, וזה על בסיס יוגורט יווני, זה נשמע לך הגיוני להוסיף לזה מיונז כדי להסמיך את זה? מה הקשר? אז איך אני מסמיכה את זה? זה פשוט נוזלי. אני לא יודע, צריך לראות מה עשית. למה זה נוזלי? זה לא אמור להיות נוזלי בגלל הטרד? אולי בגלל הטרד? כי יש בו מים? יש בזה יוגורט, יש בזה לימון, יש בזה טרד, יש בזה טימין, יש בזה מלח, זהו. וזה נורא נורא נוזלי. איך אני מסמיכה? אולי נשים בזה קמח? כן, בעיקרון, אבל לא יודע. אבל אני צדקתי, קמח? בדרך כלל זה מה ששמים בשביל להסמיך. טוב, אני אנסה קמח. בטח. אני גאה בעצמי, כי כאילו אני כמעט שם. בינתיים נראה לי עברו כמעט 10 דקות. בואו נוציא את המים ונעשה את זה בפעם השלישית. אוקיי, יש לנו את זה. שאלה אם יש לי קמח בבית. אין לי קמח בבית. זה פסה. אני חושבת שאני הולכת לשים את זה בתוך כלי ו... בערב נשאל את עידן מה דעתו, אולי נוסיף לזה קצת קמח, אבל טעים זה טעים. אבל מה אתם אומרים? הצלחתי? המסכה? הדיפ? נגיד שעוד לא. אוקיי, בגלל שאין לי הרבה זמן ויש לי שיעור פילאטיס בעוד 20 דקות, אני מסיימת את הפעם השלישית של הרתיחה ואני שומרת את התפוזים שלי לאחר כך. אנחנו נמשיך יותר מאוחר. בינתיים אנחנו נעשה את השלישי והאחרון שהוא הכי קל. שזה להגיע למשהו שנראה דומה לזה, שזה מבחינתי יוגורט בתוך הבלנדר. הכי פשוט, לא? יוגורט. מצאתי את הריבה הזו, Scottish Three Berry Preserve, שזה עם strawberry, raspberry and black currant. זה הדבר היחיד שהצלחתי למצוא עם black currant במדינת ישראל. נשים מזה בפנים. וואי, זה ממש כמו ג'לי. Oh my god. אתם יודעים למה זה טוב? סנדוויץ' עם חמת בוטנים. Peanut butter jelly time. אני לא שמה יותר מדי כי אנחנו רוצים להגיע לצבע דומה. ואנחנו נוסיף לזה קצת צ'יה. מאוד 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 פשוט. הופה! הצליח, אני חושבת. אנחנו נקרא לזה הצלחה. אז אנחנו בבית עם הילדים אחרי שהייתי בפילאטיס. טוב, אז אני מביאה את זה שוב עוד פעם לרתיחה. אני ממש לא רוצה שזה יהיה מר ואני די בטוחה שזה הסיבה שעושים את זה. נשפוך עכשיו את המים. אז יש לנו את התפוז, אנחנו נוסיף את התפוז. הופה! הופה! אוקיי, עכשיו מה מוסיפים? שוגר! שתי כוסות של סוכר זה מלא. ועכשיו צריך שתי כוסות של מים. שתי כוסות של מים. וואו, מה זה כמו מרק תפוזים. נכון, זה מרק תפוזים. תכלס, זה מה שזה. נערבב את זה, אומייגאד, זה המון המון סוכר. ועכשיו אנחנו הבאנו את זה לרתיחה. 40 דקות, כל 5 דקות נבדוק את זה, את המרקם, ואז ניתם את זה בסוף, ונתפלל שהכל יעבור בשלום. היי דן! מה העניינים? בוא תראה מה יש! מה עשית?
מה, עשית ריבה? כן, אבל זה עוד לא, עוד לא, אל תיגע, אל תיגע. עוד לא. מה זה, מלא מים? נו, כי הרגע שמתי. כמה מים שם? ככה היה כתוב. נראה לי שאתה מדי מים. למה אתה חושב? זה מה שנראה לי. יוגורט. איזה יוגורט. 8%, יוונית. ומה, עשית את זה? טחנת את זה? כן, בבלנדר, זהו. ומה הבעיה? זה דיפ. איך הוא מריח? אני בטח איזה שהוא מריח. למה אבל אתה מטפטף לי? אתה לך מה להגיד. זה טעים. זה פשוט צריך להיות יותר סמיך. אני לא יודע מה היית אמורה לעשות. אבל אני לא יודע להגיד מה הבעיה. עידן מאחוריי מכין דג. בקיצור, זה נראה די מוכן. היה כתוב שזה צריך להיות כאילו עדיין קצת נוזלי, כי אחרי שזה מתקרר ושמים את זה במקרר אחרי כמה ימים, אז הוא הולך להיות עוד יותר סמיך. אז בערך בשלב הזה אני אמורה להוסיף לו קינמון ונערבב. הגיע הזמן לטעום. אני חייב לטעום את זה? כן. אז אנחנו נתחיל עם הספינג' דיפ, שאמור להיות ממרח הרד, עם תימין, בהשראת מסכת ה-purifying. אז זו המסכה, פה אני חושבת שדי נחשבתי, כי למה? זה גם לא בצבע הנכון. בסדר, זה ירוק. זה גם לא במרקם הנכון, אבל בוא נראה אם לפחות זה טעים. טעים? לא, כן, טעים. You're double dipping. בהשראת ה-soothing mask, אני רק אגיד לך שהמרכיב העיקרי כאן זה black currant. מה זה? דומדומדומניות. דומדומניות? יאללה, אני לא אומרת לך מה זה, בואו נראה אם זה טעים. אוי, זה מתוק. זה לא טעים. זה מתוק מדי, מה זה? זה יוגורט עם ריבה וצ'יה. זה לא, לא טעים, כאילו זה לא טעים, אבל הריבה לא טובה. ולאחרון, אני חושבת שזה הצלחת הערב. יו, זה טעים. זה טעים. טעים. זה טעים. אז הסכמנו שדברים מתוקים אני יודעת לעשות. כן, יש פה בערך 3/4 סוכר. יאני. אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון. אם אהבתם, לא לשכוח לעשות לייק, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys, bye.